של איך מורידים AirShow, תוכנת צילום מאוד טובה, מה שאני משתמש בה. איפה ספארי? הנה ספארי. רושמים באנגלית ככה AIR רווח SHOU. לוחצים על העמוד הראשון, יורדים הכי למטה, לוחצים על זה, על ה-Boil Store, ואחרי זה מתקין לכם את זה פה איפשהו. אחרי אתם מחכים שזה ניתן, אחרי זה אתם נכנסים להגדרות, הולכים לכללי, נכנסים לניהול התקנים ולוחצים על אחד מהם. אחד לוחצים, למשל אני לחץ על זה, כי עשיתי את זה כבר. פה איפה שרשום מחק את האישום אמור לרשום תן אמון, תלחצו על תן אמון, תלחצו עוד פעם תן אמון, ואחרי זה אתם תוכלו להיכנס לאפליקציה.